אני הולך לשחק היום בגלישה, וכפי שאתם רואים עשיתי סרטון על GTA, על הכדור הזה של הרובים, על המשחק הצרפתי, על כדורגל באולינג, קש רויאל, סנורקר וחיילים מסוכנים. אז עכשיו אני הולך לעשות גלישה. והם מתחילים בגלישה בעוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו! ואנחנו עושים את זה בגלל שאני אוהב לגלוש, והאמת שזה היה חלום שלי עוד גם לגלוש. אז היום אני הולך לשחק בגלישה, כפי שאתם יודעים. אבל אני לא יודע למה זה לא פועל לי, אבל אני לא יודע למה זה תמיד פועל לי, אבל ננסה לעשות את זה ככה. נעשה את זה מההתחלה. מה הם רוצים ממני? זה בטעינה, הנה. ניתן, התחיל, כדור הארץ, התחיל, ושחק. כן, שחק, עיניים, לא צריך, לא חשוב, שחק. ותראו איזה גלישה יפה. והתחלנו בגלישה. אם אתם רוצים למצוא את המשחק הזה, תכתבו קייטבורדים ותמצאו את זה. ועולה. וזה ממש משחק כיפי, אז תורידו את זה, אני ממש לכם הפעם באמת, גם אני נהנה לשחק בזה. זה לא משחק של קצר. והצלחנו, וזה היה הסרטון להיום, אז להתראות.